chama. Ah, oi. Uau, é bom, não? נו מה? אז עכשיו אני לא צילמתי, אני לא מאופרת, אני עושה פילטר, אבל אני לא מאופרת עכשיו מאופרת. ואני בניגוד אליה מאופרת צריכה להתנת בשביל נועה. מה היא חלבה שהולכים לסינמה? אני לא מנסה אנחנו דוס. אין לה פשוט, יש לה פלאפון קשר, אני אפילו בסדר? חמש, שבע. מה? נועה. מה מתאים לך? טוב, אז עכשיו באנו לראות את הסרט בחורים טובים, שתיים. יש לנו גם שורה חמש. ראינו את אחד, ואחד ממש ממש יפה. באנו לראות את שתיים, לא אכפת לי. אפשר ביחד? חבר, עכשיו. באודיטוריום. בפסקה. מה רציתי להגיד לכם? רגע, מה זה? אנחנו שוות כאן? נראה לי 10, לא? 10. אוי, גם אתמול היינו ב-10, זה מגניב. נכון, אני משהי אומרת. זה אותו מקום שהיינו אתמול. תאיר. אנחנו כאילו באותו מקום בכללי שהיינו אתמול. לא, זה לא קרה. באותו אודיטוריום. קבלו ביטול. בפסגת זאב, קבלו ביטול. זה בשורה אחרת. איזה מזל שהבאתי משקפיים. כי אתמול לא הבאתי ולא היה לי מושג איך נראה פנים של שף פיטנס. עכשיו אני אסביר לכם, אנחנו ניקנו היום את הבית, כי הרצפנו את הבית ואת הקירות ואת החלונות ואת המסילות והחלפנו סטינים. ולא עשיתי לכם שום תמונה בסטורי, למה כי אתם לאט לאט תכירו אותי שכשאני נכנסת לשוונג, אני לא יכולה לגעת בטלפון, כי אחרת אני אשב עם הטלפון הרבה זמן, כמו שקורה הרבה פעמים. משקפיים. די מהים. וואו. פעם התערבתי עם תאיר שהמסך של הקולנוע בגודל של המסך שלנו בבית. אוקיי, אני עושה לי מחר עכשיו אפונה עם קציצות. היה מקסים מקסים הסרט, ממש ממש יפה. אם הייתי רואה את הסרט הזה ולא הייתי חרדית, אני חושבת שהייתי נהפכת לו. כי רואים שם את הכבוד ואת ההיררכיה ואת הסדר במשפחה, שזה פשוט מאוד מאוד יפה. אפילו שהם הקצינו בכל מיני... בכל מיני סיטואציות, אבל בכללי זה ממש מייפתה את הדת. סרט ממש חמוד. את אחד ראיתי וממש אהבתי אותו. אני חושבת שאפילו את אחד ראיתי פעמיים. אז עכשיו אני עושה את הרוטב אפונה, שזה מבעבע, אני שמה בפנים את הקציצות. אוקיי, שמנו את הקציצות היפות. וזה ממש כיף לבוא לבית ויש אוכל מוכן, גם לילדים וגם לי. זה נותן כזה אווירה ביתית, חמימה.